רק דברי הרשב"א. על ימי הפורים, ולמרות שימי הפורים הם ימים שבעצם אנחנו חוגגים את מפלת עמלק, ועמלק בעוונות עדיין קיים, אף על פי כן לא יבטלו. אבל גם ימי חנוכה שאנחנו חוגגים את מפלת יוון, אנחנו מבטאים את פרסום הנס על מפלת יוון, גם זה לא יבטלו. וזה מפני שכלל ישראל מסרו נפשם על הטהרה בזמן המקדש, במסירות נפש שידליקו את המנורה הטהורה בטהרה, ולכן הנס היה בהתאם, שאכן הנס גילה את חיבת הקודש שהייתה לנו לקיים את עבודת המקדש כמו שצריך. לכן על זה לא יגזרו. יום כיפור, כלל ישראל אדוקים ביום האדיר במשנה הזה מגדול ועד קטון, ואפילו אותם שהם רחוקים ביום כיפור הם קשורים ליום הזה. כל זה הגויים ראו, על הימים האלה לא גזרו שיבטלו. אני נזכר שפעם בברית יצחק הלכתי לבדוק תינוק, ואבי הבן סיפר את החזרה בתשובה שלו, איך הוא חזר בתשובה. הוא טייל כדרך כל הסטודנטים שמסיימים איזה לימודים, יוצאים לחודשים לטיול בחוץ לארץ, שנתיים הוא טייל, ביחד עם מישהי שהתלוותה אליו. ובעוונות עברו על כל מה שכתוב בתורה, כך הוא מספר. אבל שנה ראשונה, יום כיפור, צמו, אכלו נבלות וטרפות, עבדו עבודה זרה בהודו, הכל עשו, יום כיפור צמו. שנה שנייה היו בפריז בחודש אוקטובר. אחד מהם אומר לשני, מתי צריך להיות כיפור? זה אוקטובר, בדרך כלל זה בחודש הזה. לא יודעים. החליטו לשאול, השעה הייתה 3 אחר הצהריים. נכנסים לאיזה חנות ושואלים. הוא, יהודי היה, מסתכל עליהם, שאלה מתמיהה, הערב כיפור. אתם שואלים מתי כיפור? הערב כיפור. הוא אומר, התאבנו ברגע ששמענו את התשובה. לא בא לדעתנו לשאול על כיפור רק בערב כיפור, ממש כמה שעות לפני כן. הוא אומר, הלכו, שכרו חדר במלון, להתפלל, לא ידעו, סידור לא היה להם, כלום לא היה להם. בחו לילה ויום. ובמוצאי כיפור ניגשו וביררו איזה רב שנמצא בסביבה, וקיבלו עליהם לחזור בתשובה. תראו שיום הכיפור אכן יש רוח השם המפעמת בלב כלל ישראל, גם הרחוקים האלה, גם הם יש להם יראה פנימית ומוכנים להתענות לילה ויום במצב שלהם, וזה דלה אותם היום כיפור הזה והחזיר אותם אל הדרך. כאמור, זה עומק דברי הרשב"א בהסבר מאמר חז"ל קשה זה. אפשר להסביר עוד פירוש. כידוע שעד פורים היה לנו ניסים מאז צאתנו ממצרים בנגלה. ניסים מפורסמים שהשם יתברך שידד מערכות ועשה עמנו ניסים ונפלאות למעלה מן הטבע. בפורים לראשונה כביכול השתנתה ההנהגה כלפינו. אין ניסים גלויים.
יש ניסים נסתרים, ניסים בטבע, לא למעלה מן הטבע. וכשאנחנו קוראים את המגילה, וכשאנחנו עוברים מסיפור לסיפור, ואנו חורזים ומרכיבים את הסיפורים זה עם זה, לגו שלם, אנו רואים על כל צעד נס, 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 נס. ידועים דברי הגמרא במסכת מגילה. שהקדוש ברוך הוא מקדים רפואה למכה אצל כלל ישראל. שנאמר כרופאי לישראל ונגלה עוון אפרים. דבר ראשון, הקדוש ברוך הוא מכין רפואה לפני שמביא את המכה. באופן שיש לנו ביטחון ברור ושקט נפשי, שגם בעידן צרה הישועה בפתח. הרבה הרבה קל לסבול את הצרה כשאדם יודע שעוד מעט תהיה ישועה. לא כך אצל הגויים. ונגף השם את מצרים, נגוף ורפו. גם אם באה להם איזו ישועה מצרה, אבל זה בלי הודעה מוקדמת, בלי ידיעה שאכן עומדת להיות להם ישועה. נגוף נטו, בלי תקווה, אחר כך אולי יש ורפו. אבל כלל ישראל זה לא כך. אומרים רבותינו, מהו שנאמר במגילה אחר הדברים האלה גידל המלך אחשוורוש את המן בן המדתא? מה זה אחר? אחר מה? אחר שהקדים הקדוש ברוך הוא רפואה למכה. ומה הייתה הרפואה? הסיפור של בגתן ותרש, שני סריסי המלך משומרי הסף, שביקשו לשלוח יד במלך אחשוורוש, ומרדכי שידע 70 לשון שמע את ההתייעצות ביניהם להמית את אחשוורוש, הלך וסיפר לאסתר, ואסתר סיפרה למלך אחשוורוש בשם מרדכי, ונכתב בספר. זו הייתה הרפואה שהוקדמה למכה הנוראה של גזרתו של אותו רשע להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים, טף ונשים ביום אחד ושללם לבוז. התרופה הזאת, התשועה הזאת, אכן הייתה בשעה הקריטית ביותר. בשעה שהמן כבר הכין את העץ בביתו לתלות את מרדכי הצדיק, בשעה שהוא עלה לגבהים, ויספר המן לזה ושתו ולכל אוהביו את כל כבודו ואת עושרו ורוב בניו, וגם אסתר המלכה לא הזמינה אל המשתה אשר עשת כי אם אותי, וגם למחר אני קראו לה, ובגבהים. מה הבעיה להגיד לאחשוורוש בקשה לתלות את מרדכי שהוא עובר על גזרת המלך, כמו שאמרו למרדכי, מדוע אתה עובר את מצוות המלך? זו הייתה מצווה מאחשוורוש שכל מי שרואה את המן יכרע וישתחווה לו. בנקל, ברגע האחרון ובלילה ההוא אחר המשתה הראשון עם אחשוורוש, נדדה שנת המלך והתחיל לחשוב מה ראה המן להזמין, להיות מוזמן, מה ראה את אסתר להזמין את המן איתי, מה העניין? רעיונותיו יבהלוהו. הוא נרדם מעט והוא רואה שהמן בא להורגו. רעד אחשוורוש זה הדבר ונבעט. הוא הדבר אשר חשב, הוא הדבר אשר חשש ממנו. הנה, זה כבר עומד לקרוא. הייתכן שיש מישהו
שיודע מאיזה תוכנית שנרקמת בין אסתר לבין המן ולא בא להגיד לי, אבל אולי עשו לי טובה ולא השבתי גמול, ומי שלא משיב גמול כבר לא עושים לו טובה. ולכן ביקש את ספר הזיכרונות, ויהיו נקראים לפני המלך, וימצא כתוב אשר יגיד מרדכי על בקתן ותרש. ואז מיד הוא שואל, זה היה בעפעפי השחר, עוד לפני זמן קריאת שמע, אומר הגאון רבי יוסף חיים, הרשע הזה תכנן את המבצע לפני זמן קריאת שמע, כי אם מרדכי יקרא קריאת שמע יתגן עליו, כאילו אוחז חרב של שתי פיות. לכן בא בהשכמה ברגע הקריטי. ואז החשברו שואל, מי בחצר? והמן בא. הנה התגשם החלום, הוא בא להרוג. ומה שואל אותו החשברוש? מה נעשה לאיש אשר המלך חפץ בעיקרו? ושאלה זו עוד יותר הגביה את המן לגבהים. ויאמר המן בליבו, למי יחפוץ המלך לעשות יקר יותר ממני? ואז הוא מציע לו, יביאו לבוש מלכות והסוס וכו' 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 וכו'. ואז אומר לו אחשוורוש, מהר מעשה כן למרדכי היהודי היושב בשער המלך, ככל אשר, אל תפל דבר מכל אשר דיברת. הוא ניסה להתחמק, לא הכל, אולי קצת, לא נתן לו, ככל אשר דיברת. מי שקורא את המגילה לא כסדר, קורא מן הסוף להתחלה, הכוונה פרק אחרון, פרק לפני האחרון, וכן הלאה, לא יראה כלום. סיפורים סיפורים, אבל כשקוראים את המגילה כסדר, רואים פלאי פלאות, בכל קטע וקטע פלאי פלאות, והכל שזור. יש כאן מנהל ומנהיג את עלה ואת רומם שמו, שמסדר הכל בצורה נפלאה. זה ניסים נסתרים, ניסים עצומים. ואחרון הכביד יום המלחמה ביג באדר, כאשר נקהלו היהודים על נפשם ויוצאים למלחמת הגנה, לא התקפה, להיקהל ולעמוד על נפשם, רק להגן, והם הורגים 75,300 עמלקים ביום אחד. אסטרונומי זה. היום עם כל המכשור של המלחמה לא מסוגלים לעשות מבצע כזה ביום אחד, בהגנה, לא בהתקפה. ושום יהודי לא נפגע. והעיר שושן צהלה ושמחה. אף לבפלה, ניסים עצומים, אבל הכל נסתר. כוונת רבותינו במאמר שהזכרתי, כל המועדות עתידים להיבטל. הכוונה מועדות עקב ניסים שהיו לנו, כמו פסח, סוכות וכו', שהיה זה בגין ניסים גלויים עתידים להיבטל. זה כתוב בימי הפורים האלה. איזה סוג ניסים יהיה כמו פורים? וזה מה שהיה בחנוכה. זה מה שהיה בחנוכה. הניסים הנפלאים האלה, שזה בטבע, זה נשאר, וזה מה שישאר עד עת קץ, שאז קימץ איתך ממצרים, הראינו נפלאות, ששוב נראה ניסים גלויים, לקראת גאולתנו ופדות נפשנו. אבל הניסים הנפלאים, שבנסתר מלווים אותנו כל הזמן, ומי המחזיק אותנו? תורתנו הקדושה. מי הליץ בעדנו וגרם לבטל את הגזרה? תורתנו הקדושה, כך מבואר במדרש. מרדכי הרעיש עולמות בתפילותיו. כלל ישראל צמו 3 ימים. כולם. בא אליהו הנביא זכור לטוב למרדכי, ומרדכי שלהו למשה רבנו, ומשה רבנו הקים את אבות העולם, וכולם עמדו בתפילה
ולא נתבטלה הגזלה. עד שבת תורתנו הקדושה, נתעטפה שחורים ולבשה שחורים, ועמדה לפני ריבון העולמים, ואמרה, ריבונו של עולם, אם ישראל חלילה הגזלה תתבצע, מי ילמד אותי? מה יהיה איתי? הלא כל כולי בשביל ישראל. עם זו יצרתי לי, תהילתי, ספרו, זה התורה הקדושה. מה, מי יהיה איתי? ואז גברו הרחמים ונתבטלה הגזרה וזכינו לימי הפורים. תורתנו הקדושה התבטאה בלימוד שלימד מרדכי הצדיק ל22,000 תלמידים הלכות כמיצה ליד המן. המן בא עם הלבוש והסוס ומצא את מרדכי יושב ומלמד הלכות כמיצה. ורבותינו אומרים שהמן שאל כמה ערכו של הקומץ המנחה הזה, והשיב לו מרדכי, פרוטות, זה משהו קטן, זה שווה, זה לא שווה הרבה. אמר, בא קומץ המנחה שלכם ודחה 10,000 כקרי כסף שאני הייתי מוכן לתת עבורכם. קומץ המנחה זה לא היה מעשי באותו זמן, אין בית המקדש. אז מהו קומץ המנחה? התורה, בה עסקו בזמן בתזיין בניסן, שעסקו בקומץ המנחה, מרדכי לימד אותם איך קומצים את המנחה. הלימוד תורה הזה הוא שהגן עלינו. כמה ערך בני התורה, בני הישיבות היום שיושבים ועוסקים בתורה, החל מתלמודי תורה, ישיבות קדושות, כוללי אבריחים, רבנים בדימוס, כולם יושבים ועוסקים בתורה. הקיום שלנו בתוככם, כל הגזרות הקשות שסביבנו, כל התוכניות של הגויים סביבנו, מי מחזיק אותנו? התורה של בני הישיבות, התורה של הכוללים, התורה של תלמודי תורה. כמה ערך התורה הזאת יכול להיות מוערך כאשר לא יהיו מכשירים לא כשירים בבתי ההורים, כאשר לא יהיו מכשירים בידי המורים המלמדים בתלמודי תורה, כאשר לא יהיו המכשירים האלה בידי ההנהגה מסביב שלנו בני התורה, אז תהיה תורה נקייה, תהיה תורה שלמה, תורה בטהרה. זה לא דומה לתורה, חלילה, עם מכשירים כאלה. הילדים רואים את המכשירים האלה. ומה לומדים? שאפשר להחזיק דבר אסור בכיס של האבא, בכיס של האמא, בכיס של המורה המלמד בתלמוד תורה. זה אשר קרך בדרך. זה מקרר את הקידושה בעם ישראל. הגאון רבי ברוך בר לייבוביץ' עליו השלום, גאון עצום, מפורסם בעולם הישיבות, בחידושים שלו. הגאון הזה שאל את הנכד שלו, הגאון שנפטר, ראש ישיבת פוניביז', שנפטר לפני שבועיים. שאל אותו כשהיה לומד בתלמוד תורה, ספר לי מה לומדים. אז הוא סיפר לו שלפני התחלת הלימוד שרים איזה שיר. והשיר הזה נשמע שיר לא של קודש, לא היה בו דבר איסור, אבל נשמע לא שיר של קודש. הגאון רבי ברוך בר פקד עליו לעזוב את התלמוד תורה ושכר לו מלמד פרטי שילמד אותו תורה, לא בתלמוד תורה כזה שמבזבזים זמן לשיר שיר לא של קודש. בשביל זה הוא יצא גאון גדול, ראש שתי ישיבות גדולות, ישיבת פוניביץ', ישיבת קמיניץ, והמפורסם בעמילות של תורה, בקדושה, במסירות נפש. ככה גודלים נערים, לא עם אייפונים בכיסא ההורים, לא עם אייפונים בכיסא המלמדים, לא באייפונים בכיסאם של אותם שמוחזקים כבני תורה חשובים. מה נהיה לנו? הצרות האלה שקוראים לנו צריכים
לעורר אותנו. על האיכות המעולה של הוויסקי ג'וני ווקר שמיוצר בסקוטלנד לא צריך להוסיף מילה, אבל על הכשרות דווקא חייבים לדבר. רק היבואן הרשמי בישראל של ג'וני ווקר, IBBLS, שולח משגיחי כשרות למפעלים של ג'וני ווקר. הוא מביא את הוויסקי המשובח עם תווית כשרות. אז בפעם הבאה ששותים ג'וני ווקר, מחפשים את תווית הכשרות של היבואן הרשמי, IBBLS. שזכינו להם עקב הטהרה והקדושה שהייתה בעם ישראל. מרדכי הצדיק הוא דגם למופת. לא יכרע ולא ישתחווה. מה היה בעיה אם הוא היה רק זז קצת לכבודו של המן? לא. לא. המן חקק על ליבו, אומרים רבותינו, צלם של עבודה זרה. וכל תנודה לכבודו של המן זה הערכה חלילה לעבודה זרה. ואכן המדרש אומר, איש יהודי היה, אל תקרא יהודי אלא יחידי. כי הוא קשה למדרש, מה צריך להגיד איש יהודי? מרדכי בשושן הבירה, ספר עליו וזהו, מה זה איש יהודי? אומר המדרש, אל תקרא יהודי אלא יחידי. כוונת המגילה להגיד לנו שמרדכי עמד במבחן ועל ידו היה נס ההצלה. באים לפעמים אנשים ושואלים אותנו, בעבודה דורשים מאיתנו את המכשירים האלה, בעבודה מחייבים אותנו. אנחנו צריכים ללמוד מאבותינו שמסרו נפשם על הקדושה ועל הטהרה, על כל תג ותג. כאשר אנחנו נמצאים במדינה דמוקרטית ויש בידינו יכולת להתנגד לכל דבר רע, לכל דבר שלא מתאים לנו, ודאי שאנחנו צריכים להתנגד לזה בתכלית. עובר אני יום אחד ליד הכותל המערבי, ניגש אליי אברך, אומר, הרב, יש לי משהו לבקש לדבר עם איתך. בבקשה. אומר, קרה לו אסון. מה? אומר, הייתי בדרכי, פגשתי איזה חבר, הוא ביקש ממני לעשות איתו חסד, חסד. מה? היה לו אייפון. הוא רצה שאני אעביר לו אותו לביתו, כי אני גר קרוב אליו. לקחתי לעשות חסד. בדרך התפתיתי, אומר, ונכנס לחדר מדרגות, וישב לצפות באייפון דברים גרועים, גהיני גהינם, 3 שעות. אשת תלמיד חכם, במבחן לדיינות, התקשרה אליי, הרב, תציל אותנו. בעלי הכניס מחשב לבית בשביל לתקתק, לכתוב חידושי תורה שגבהו במגירה שלו. הוא אומר, שבוע ראשון, שבוע שני, שבוע שלישי, הכל פעל יפה מאוד. פתאום ראיתי שבעלי לא קם לתפילה בבוקר. יום, יומיים, 3, בדקתי אחריו, מצאתי שהוא בקשרים בר מינן, עם כל מיני מקומות, בר מינן. אנא הרב, תעשי לי טובה, תדבר עם בעלי. אין אפוטרופוס לדברים אלו. ולכן, כאשר אנחנו בימי הפורים קיימו וקיבלו היהודים עליהם ועל זרעם, קיימו עכשיו מה שקיבלו בעבר, קיימו ברצון מה שקיבלו באונס, אפילו מתן תורה והתעצבו בתחתית ההר, זה היה קצת אונס, עם כל הביאור הנפלא של המפרשים, שאכן השתכנעו שאי אפשר בלי תורה, זה היה האונס. בימי הפורים קיבלנו ברצון, בת לה המודעה שהייתה יכולה להיות לפני כן, אומרת הגמרא בשבת. אין מודעה כבר, קיבלנו את התורה ברצון. המקובלים אומרים שבכל שנה חוזרת אותה הערה כמו שנת הנס. אז אם בימי הפורים קיבלנו את התורה ברצון, אז נוכל גם עכשיו לקבל ברצון. מאהבת הנס, רש"י מבאר, ואני מסביר דברי רש"י, שהכוונה, כיוון שראו שבטבע השם יתברך מאיר לנו,
כל ההנהגה הטבעית, והכל בצמוד לתורתנו הקדושה. אם כן, התורה היא החיים שלנו, גם בדרך הפשוטה ביותר, בלי ניסים גלויים. קיימו עכשיו ברצון מה שקיבלו בעבר, לקבל נעל עצמנו, שבביתנו לא יהיו מכשירים כאלה, לא יהיו דברים שפורצים את גדר הקדושה מאיתנו. יש דרכים להתגבר, יש דרכים. כמה פעמים באים אליי אנשים, הרב, אני חסמתי את האינטרנט באייפון שלי, חסמתי. אני אומר לו, לא, אבל לא כתוב על זה הכשר מהרבנים. הבן שלך יראה את זה, יבין שאתה עובד עליו. אתה חוסם, אתה יכול גם לפתוח. מתי שתרצה, תתאסר, תתשרה. זה בידך. הבן הזה יבין שכשהוא יושן, אתה עושה מה שאתה רוצה. החינוך של הבנים, חלק נכבד, תלוי בהתנהגות של ההורים. בדמות של האבא, בדמות של האמא. שם הילדים מקבלים חינוך. זה עיקר. לכן בלי היתרים, למה לחפש היתרים? האם גם במאכלות, כשיספק איסור, גם אדם עושה היתר לעצמו? האם הוא לא עושה שמיניות לברר שכל הרבנים מסכימים שזה מותר? אם לא, הוא לא אוכל. מה ישנה איסור מאכלות, מאיסור לא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם? איך הילד ילמד תורה בקדושה אחרי שיראה מה שראה? ביום חמישי בערב הלכתי לדרוש כאן בבית כנסת בשכונה. בדרך, בכניסה לבית הכנסת, אני רואה שני נערים עם אייפון. נכנסתי, דרשתי, התפללתי ערבית ויצאתי, והם עדיין עם האייפון. תפילת ערבית לא התפללו, לדרשה לא נכנסו. הם באו בשביל זה, באו לשם בשביל זה. אבל האייפון שאב את ליבם וקשר אותם איתו, ועברו על קריאת שמע ועל תפילה. זה התוצאה. קיבלנו מרצון את התורה, גם עכשיו נקבל מרצון. ולפום צערה אגרה. כמה שלאדם יהיה יותר קשה, שכרו יהיה גדול. באו אצלי זוג שבוע שעבר לקבל ברכה לילדים. שאלתי אותו, יש לך אייפון? אמר לי, כן. אמרתי לו, אתה מוכן לתת לי אותו? לשבר אותו? ראיתי שהוא ככה מתנועע. אשתו, לעומתו, אמרה לו, תיתן לרב. אם הרב נבקש, תיתן לו. בסוף הוא השתכנע, הוא נתן לי את האייפון. ברשות מרן הראשון לציון, ידידנו הגאון הגדול, רבי יצחק יוסף, השם ישמרהו ויחייהו, אשלים את הדברים ואומר, מאז ומתמיד הקדושה בעם ישראל הייתה מושלמת. על זה מסרנו את נפשנו בכל אתר ואתר, ועתה שברוך השם זכינו שעולם התורה פרה ורבה, כן ירבה וכן יפרוץ. מרן עליו השלום, תנוח נפשו בגן עדן, שתל שתילים רבים והקים עולה של תורה, שברוך השם ממש עוד יצירים יושב, ובנוח הרב
מרן הראשון לציון, ממשיך דרכו. אנחנו צריכים לחזק את בדק הבית בקדושה ובטהרה, ולא יימצא בבתינו שום מכשיר שאינו על פי דעת גדולי ישראל בדורנו ומרן הראשון לציון בראש, לשמור על קדושת הבתים, לשמור על קדושת הבנים, לשמור על קדושת הבנות, וההורים יהיו הראשונים בתהלוכה הנפלאה הזאת. ובוודאי ובוודאי נזכה שאם השם אלוהיך מתהלך בקרב מחניך והיה מחניך קדוש, אז תמיד נזכה והתהלכתי בתוככם והייתי לכם לאלוהים. רש"י מפרש, הטייל עמכם בגן עדן. אני מבאר את רש"י ברשות הרב שהכוונה כאן בעולם הזה יהיה לנו גן עדן. והתהלכתי בתוככם, הטייל עמכם בגן עדן בהווה כרגע. במהרה בימינו, אמן ואמן.